היום הזה חזרנו, הנה בילוי לילדים, תקשיבו ככה, אגם המשתרע על פני 5,500 מטרים רבועים, 60 דונם של מדשאות, ספינת פיראטים, אומגה, וכל זה בחינם, וכדי לענות מכל זה צריך להגיע לבאר שבע. רוביק דנילוביץ', ראש עיריית באר שבע איתנו, רוביק שלום. שלום אמיר. טוב רוביק, כל פעם שאנחנו מדברים אני צריך קודם כל גילוי נאות, אני תושב העיר שלך ומאוהב בבאר שבע ומשוחד לגמרי, אבל הדבר הזה שביקשתי אותך לספר עליו ותכף נראה הוא מדהים בכל קנה מידה, פארק הילדים, ספר לנו. פארק הילדים שלנו למרגלות הלונה דאם, מוזיאון הילדים האינטראקטיבי בבאר שבע, פארק על שטח שמשתרע על שטח של למעלה מ-60 דונם, הרבה מאוד אטרקציות לילדים, ספינת פיראטים, מפל מים, אגם עם ברווזים, משטחים אדירים, אמפיתיאטרון, שבילי אופניים, וכל זה חינם ופתוח לציבור, לתושבי העיר באר שבע, לתושבים שמסביבנו, כחלק מאיכות חיים למשפחות צעירות שאנחנו מנסים ככה לפתח בעיר שלנו. טוב, אנחנו רואים את התמונות המדהימות ברקע, וכשאתה רואה את הפארק האדיר הזה, רוביק, ירוק, מים וילדים, ונזכר שעד לא מזמן עמדת שם עם חזון בראש ותלוליות של אפר מול העיניים. תשמע, זה היופי בלהיות איש ציבור, לחלום, לדמיין, ליזום. אתה יודע, בן גוריון אמר פעם שאני חושב שהוא היה גדול המנהיגים במאה ה-20, אדם שלא חולם הוא אדם לא מציאותי. והתפקיד שלנו כמנהיגים זה בעצם להקדים את זמננו ולהוביל לחזון בלתי צפוי. ליצור עתיד שהוא אחר, שהוא טוב יותר. ועל המשטח הזה, אגב, הייתה אמורה לקום עוד שכונת מגורים. ומכיוון שהקמנו את הלונה דאם, מוזיאון הילדים האינטראקטיבי, אני פניתי למשרד השיכון וביקשתי מהם לוותר על רצועת הקרקע הזו. חשבתי שנכון יותר לייצר איזושהי חוויה משלימה, גם של ריאה ירוקה, יפה, מזמינה, ללא תשלום, ללא עלות, שגם, איך אומרים, תתמודד עם יוקר המחיה של התושבים. אנחנו בכלל בונים עכשיו 4 מגה פארקים ברחבי העיר באר שבע, עם אטרקציות שונות, פארקים נושאיים כאלה ואחרים, על מנת שגם הזוגות הצעירים, המשפחות הצעירות, הילדים יוכלו ליהנות מחוויות ומאטרקציות שונות ומגוונות, כאשר הם לא צריכים לשלם שום דבר. וזה הכיף הגדול שבלהיות איש ציבור, לחלום, לדמיין וגם להגשים. טוב, והנה זה פתוח, והפארק הזה צריך לומר עכשיו, עומד להיות מוקד משיכת קהל גם מחוץ לבאר שבע. טוב, רוביק, אנחנו מקליטים את השיחה הזאת מוקדם, כי בזמן שאנחנו נשדר אותה, אתה תעודד מהבית את הפועל באר שבע, שממשיכה בחלום, חלק מהחלום הגדול הזה. התכוונת שאנחנו נעודד, ברור, אני מהבית ברור. ואתה מהאולפן. כן, אנחנו מה זה מייחלים ומצפים ומחזיקים אצבעות? היה משחק טוב המשחק הקודם, אבל חבל שחטפנו שער חוץ שזה קצת ככה, טיפה מטריד אותנו, אבל אנחנו מאמינים בקבוצה ובאוהדים שנסעו לשם, ואתמול היה חיזוק מראש הממשלה שהלך לבקר אותם שם. אז בכלל, כל המדינה אני בטוח שמתגייסת, והלוואי, לו יהי שננצח, נעבור עוד שלב, כי השנה אנחנו מתים להגיע לליגת האלופות. מגיע לנו, מגיע לעיר באר שבע, לנגב ולמדינת ישראל. יאללה, אז יאללה, שיקרה. תודה רוביק, ראש עיריית באר שבע, תודה רבה לך. תודה אמיר, ערב טוב.